מי על אחרי שנדבר חייה, לא? תקריא על לפני ולא אחרי. אחרי בכלל לא מועיל לך. בנר להסתכל לפני ולא אחרי. לא מועיל לך מה שנסתכל בנר אחר כך. אין ערכים על ההוראה שיעוטו לאירו, קודם שלא של אירו. לכן אני רואה, בואו נועד פייה ואחר כך אני ממשיך, למה? מה אתה מעביר את הנר אחרי הברכה, זה עושה לך? להעביר את הנר לפני הברכה ולא אחרי הברכה. מעביר את הנר לכל מה שעושים אחרי הברכה. ולא עזור לך כלום, אפילו לפני הברכה, כאילו מברכים על הנר, אה, שיהיה אותו לרוב ולא עוזר לך מה שאתה מעביר אותו אחרי הברכה. לעזור לפני הברכה, במי שלא עושה את זה, יכול להיות שזה חטוא לבטלה, ואז הוא חוצץ, א' ברכה לבטלה, ב' הוא חוצץ בינו לבין השתייה. יכול להיות שזה חטוא לבטלה. לגבי הזמן התורה, עשיתי עכשיו לומר דבר תורה קצר, עכשיו אמרתי זה תוך כדי דיבור, אז כדי לומר אותו, כן, סתם הברכה שכל אחד ניתן, הוא מעטרי עתיד ואמר, הערב, הלילה, ברוך אתה השם, נכון? כל אחד ניתן להתיד לברך לברכה הזאת. זה איזה עיתוי מסוים, כל אחד עתיד לברך אותה כמה פעמים. ברוך אתה, מה זה ברוך אתה? ברוך זה צירוף כל ה... מה זה ברוך? כל ההוויות, ידוע שצירוף ההוויות לדעת איזה ברוך. צירוף ההוויות לדעת איזה ברוך. זה צירוף האותיות לדעת איזה אתה. 22 אותיות, עוד 5 מנסיפה. ברוך אתה. הברוך זה צירוף כל ההוויות לדעת. אתה צירוף כל האותיות לדעת. האותיות זה כנגד ישראל. ההוויות זה השם. אז אתה אומר את המילה ברוך אתה, אתה כבר מחבר את השם עם ישראל. ברוך זה צירוף של כל ההוויות. ואתה זה צירוף של כל האותיות של ישראל בעצמה. אחרי שאמרת, ברוך אתה, השם, שאתה מרכז את הכל, אתה הכל, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו. אתה השם, אמרת ברוך, מה זה ברוך? אתה, יש לך את כל ההוויות שלך, ואתה יש לך מצוות, מצווה זה הוויה. למה? אלוה, מה זה מצווה? דת בש, יודקה. מה זה מצווה? דת בש, יודקה. אז כל מצווה זה הוויה, אתה יש לך את כל ההוויות בעולם. ברוך זה כל ההוויות שיש בעולם, שתי מצוות שלו עושה הוויה, וכל האות יש לה הוויה. אתה יש לך את כל ההוויות, מה זה הוויה? המצווה שלך. קידשת אותנו במצוות האלה, ונתת לנו את זה כי אנחנו אותיות. ברוך אתה, אותו ברוך אתה השם, אותו ברוך. ברוך מבטא את המצוות של הקדוש ברוך הוא שנמצאים למעלה. אשר קידשנו במצוותיו, אותם מצוות שנמצאים למעלה. שזה הוויות עליונות שנמצאים למעלה, אשר קידשנו. נתת לנו את זה על ידי אתה שאנחנו אותיות התורה. דרכת אותנו במצווה הזאת, אז כל מצווה של תפילין וציצית, וכל ברכה שאתה אומר ככה, נפקא מינה תוש מילים של הברכה. עכשיו אני אומר, זה לא ברור, זה פירוש כוונת מילים, מי שיכוון כך, ברור שלא יזרוק את הברכה מפיו. והיה זה שכרנו יותר מאשר הפירוש. לזרוק את הברכה, בוודאי שלא יזרוק. נחרו איתו, פעולתו לפניו, אוי ואבוי, ומי שזרוק ברכה מפיו. רבי חנניה בן עקשיא נעשה בשבוע שלו, נשאר שלנתם, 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 נשאר שלנת